שלום רב, שמי חן מסמארט מאני טריידר. בכמה דקות הקרובות אני ארצה להציג בקצרה מאוד, באופן מאוד שטחי, בלי להיכנס לעומק של מה שאני בדיוק עושה ובלי לפרט על כל דבר שתראו פה. ממש רק הצגה על קצה המזלג של כלי מסחר, של האופן ניתוח המבוסס ווליום שאיתו אני עובד. העליתי היום כמה תמונות לקבוצה ואני אשמח לא לפרט את זה בכתב ולא לעייף אף אחד, אלא לעשות את זה בצורה ויזואלית ותמציתית. אז בואו נתחיל. ממש בחלון שכרגע לפנינו מחולק לשני חלקים. בחלק השמאלי אתם יכולים לראות את ה-6E, החוזה העתידי על היורו, ובחלק הימני של המסך אפשר לראות את ה-S&P 500, כמובן החוזה ה-E-Mini S&P 500, ה-ES. שני החלונות האלה הם תצוגה פשוטה של מחקר שנקרא Volume Profile. מוכר אולי לרוב האנשים כ-Market Profile, הם די דומים בסך הכל, יותר קווי דמיון מאשר קווי שוני, אבל כיוון שאני עובד רק עם ווליום ברזולוציות שונות, אבל עם ווליום בלבד, וכל ההחלטות המסחר שלי והניתוח מתבצע על בסיס ווליום, אז אני לא משתמש במרקט פרופיל שמבוסס על זמן, אלא כל המחקרים וכל הדברים שנמצאים על הגרף שלי נתמכים אך ורק בווליום. אז בעצם פה אתם רואים תצוגה קצרה, אלה שני מסכים פשוטים שניתן לראות בהם את ההתפלגות של הווליום ברמת מחיר, מה שנקרא ווליום at price. בניגוד לווליום שנמצא בדרך כלל בתחתית המסך, הווליום שרוב האנשים מכירים, אז פה מדובר על כל רמת מחיר, לדוגמה ב-1404 כרגע ב-S&P. אפשר לראות פה את ההתפלגות של הווליום ברמת מחיר הזאת וברמות הקרובות הסמוכות לה. שוב, אין פה, אני לא אפרט פה רגע לא על האסטרטגיה שבה אני מחלק את הזמנים, ואני לא אכנס פה לעומק, זו תורה שלמה, אבל אין פה איזושהי נוסחת קסם, איזשהו קבוע זמן אידיאלי, 15 דקות, או לצורך העניין זה מחקר בעצם, אז אני תמיד מפעיל אותו על חלקים שונים או של בתוך יומי, או על פני כמה ימים, במקרים שיש תנועות מסוימות שאני רוצה לחקור, אבל מדובר בעצם במחקר, לא באינדיקטור, לא במתנד, ובאמצעות שינוי הזמנים ובשני המכשירים השונים, אני בעצם באמצעות הכלי הזה חוקר את התפלגות הווליום במחירים. זה מה שניתן לראות פה. בחרתי להראות את העניין הזה במסך הזה, שהוא מסך הרבה יותר פשוט, שאני לוקח מתוכנה מוכרת ונפוצה מאוד בשוק החוזים העתידיים, שנקראת נינג'ה טריידר. יש תוכנות שעושות את זה בצורה הרבה יותר מקצועית. אלה התמונות הנוספות שהעליתי לפורום היום מהתוכנה הזאת שנקראת מרקט דלטה. אני לא רוצה פשוט להעלות אף אחד וגם לא להרחיב פה יותר מדי עכשיו ולעשות שיעור שלם על ווליום פרופיל, אבל פה אתם יכולים לראות את התמונות שבעצם צילמתי מהפריסה הזאת, שבפריסה הזאת בעצם הדברים הם הרבה יותר מורכבים, יש פה הרבה יותר חלוקות, הרבה יותר קווים, אבל כדי לשמור על הדברים פשוטים, שוב, אותו דבר, התפלגות של ווליום פרופיל, לשמור על דברים פשוטים. אני רוצה שנחזור למסך של הנינג'ה. בנוסף למסך הזה שצילמתי, שבו אני משתמש, דרך אגב, במחקר הזה אני משתמש בעיקר כדי לבחון את השוק לפני שאנחנו מתחילים את יום המסחר, בהכנה ליום המסחר, בהגדרת היעדים, בניתוח המקדים, מה שנקרא בשלב השיעורי בית. אז אני משתמש בכלי הזה בעיקר. בהמשך היום, כשאנחנו מתחילים כבר את יום המסחר, אני עובר לרזולוציות יותר קטנות. אפשר לראות במסך הזה גם מסך מתוך הנינג'ה טריידר. פה אני עוקב אחרי שני המכשירים. בחלק העליון ה-ES בשני קבועי זמנים. זה פשוט קבועי זמנים קצר יותר וארוך יותר נקרא להם. שוב, אין לי חיבה מיוחדת למספר דקות מסוים. לא קריטי מבחינתי, אני לא מבין איזה משמעות אפשר להצמיד למספר כזה או אחר, 3 דקות, 2 דקות, דקה, 4, 5 או 12. המחיר זז בגלל ווליום,
ככה הדברים זזים, זאת עובדה, זה לא איזה דעה אישית או לא יודע, הנחה. ווליום זה מה שמזיז את השוק. ווליום הכוונה, עסקאות שנסגרות, קונים, מוכרים. כמובן שיש לזה רגע עומק שצריך להיכנס אליו כדי באמת להבין מה קורה, אבל באופן עקרוני בגלל זה, זאת הסיבה בעצם האמיתית שבגללה אני לא מייחס איזושהי חשיבות לקבועי זמנים, אבל אפשר לראות פה בחלק העליון את ה-S&P, בחלק התחתון את היורו. שוב, פה אני רואה, בחלון השמאלי אני רואה אותם בקבועי זמנים קצרים יותר. בעיקר, אני לא יודע, זה עוד חלון שאני משתמש בו, אז אני מסתכל עליו לא באופן קבוע, אבל אני מסתכל עליו כדי לראות את הדברים בזמן אמת. ההתפלגות של הווליום פה היא רק מהיום הנוכחי, ויש פה נתונים פשוטים שאפשר לראות פה value area למי שמכיר, מחושב של עכשיו, של הרגע, ובמסך הימני, שוב, מסך, גרף יחסית נקי, אפשר לראות פה כמה קווים שהם קווי תמיכה, התנגדות, הם משמשים יותר כמפת דרכים מאשר שימוש כמו שנהוג לעשות בפיבוט או במה שתרצו. הם משמשים יותר כמפת דרכים רגע לתוכנית היומית, לתוכנית המסחר היומית שלי. הם לא קווי ברזל, אני כל הזמן בוחן את האפשרויות ואת איך השוק מגיע לכל קו כזה, ומה קורה כשכבר מגיעים לקו הזה, ואיך כל זה מסתדר לתוך התוכנית שלי. בעצם אתם רואים פה איזושהי מפת דרכים שהקווים האלה מציירים מבחינתי, ומכילים פה רק נתונים מאוד מאוד חשובים שאני רוצה לראות על הגרף כדי לקבל החלטות בזמן אמת. בתחתית פה אפשר לראות נתוני ווליום רגילים שאתם מכירים מכל גרף פשוט, רק כדי לראות שעוד איזושהי אינדיקציה קטנה. לפעמים אני מעיף על זה מבט כשאני צריך משהו ספציפי, אבל באופן עקרוני זה די שולי מבחינתי החלק הזה בגרף. רק רוצה להסב את תשומת לבכם, שימו לב, אין פה בשום, אף אחד מהגרפים פה, לא תראו, לא מתנדים, לא אינדיקטורים, כלום, לא סטוקסטיקים, ממוצעים נעים, אין פה שום דבר. אני מאוד מאמין בהסתכלות הזאת על השוק, שככה צריך לראות אותו. יש מאחורי זה המון עומק, המון הסבר. מי שירצה עוד פרטים כמובן אני אשמח לפרט ולתת. אבל שוב, התמונה היא צריכה להיות מאוד מסודרת. אי אפשר לבוא ולתת פה איזה ככה לזרוק יותר מדי שטויות באוויר ולצפות שמישהו שמקשיב יבנה מזה איזושהי תמונה מסודרת ומבוססת. צריך להבין פה רגע את כל ההסתכלות מהשלב שלפני פתיחת השוק, דרך הניתוח של הווליום וההתפלגות שלו כמו שהראיתי מקודם, דרך כבר תחילת המסחר והערכות בזמן אמת בעצם של התרחישים שקורים, ודרך שאר הכלים שעוד שנייה אני אעבור אליהם. זהו, זה בעצם הדגש פה היה, רק שתראו את הגרפים שלי ותבינו שאני שומר פה רגע באמת על פשטות. משתדל לא להיסחף פה לדברים מיותרים. זהו בעניין הזה. אני רוצה רגע לעבור לתוכנה הזו ולהסביר מה אנחנו רואים במסך הזה. זה המסך שבאמצעותו אני מנהל את היום עצמו. פה אני מתזמן את הכניסה לעסקאות. פה אני בעצם נקרא לזה, פה מתבצע הציד אחר הכניסה, אחר תזמון של סטופים. מי שקצת מכיר, וגם למי שקצת לא מכיר, אני טיפה כן ארחיב. בואו שנייה נעשה סקירה מהירה של החלונות. אז בצד השמאלי פה אפשר לראות חלון של גרף. הגרף פה הוא גרף פוינט אנד פיגור. אני מניח שרובכם לפחות מכירים את המושג, לא יודע כמה אתם מבינים את העומק שלו ואת מה שאפשר להוציא מהגרפים האלה. אני מאוד מאמין בהם דרך אגב. כמו שאמרתי כבר, אני לא מאמין בלהסתכל על הזמן, ולכן הגרפים האלה לדעתי יש להם איכויות הרבה יותר גבוהות שצריך להכיר. אז פה אני רואה גרף של פוינט אנד פיגור, פה כרגע כל המסכים הם היורו, החוזה על היורו. אז במסך הזה אני בעצם רואה תמונה גדולה יותר, נקרא לה, משני המסכים האלה, את התמונה הגדולה יותר, מרחוק יותר, של החוזה הזה. אני מסתכל פה, אני באמת, אפשר לזהות בגרף פוינט אנד פיגור הרבה דברים מאוד מאוד חשובים, והוא נמצא פה גם כדי לתזמן את העסקאות. שני החלונות האלה מציגים נתונים שמה שנקרא footprint chart. אגב,
זה מהכפות רגליים שאתם רואים על הלוגו של Smart Money Trader. מי שכבר הספיק לראות את הלוגו ומי שלא, אז שיסתכל או באתר או בכל מקום בעמוד פייסבוק או בכל מקום אחר. בלוגו שלנו יש שתי כפות רגליים. הרבה אנשים תוהים מה קשור שוק ההון וכפות רגליים בלוגו של איזה בחור. אז זה מגיע מפה. הטבלאות נקראות Footprint Charts. מה שאנחנו רואים פה זה בעצם את ה-ask וה-bid. אפשר לראות פה, שוב, אני לא רוצה להיכנס פה לעומקים, יש המון תפיסות לגבי הדבר הזה, לי יש תפיסה מאוד מגובשת בעניין. אפשר לראות פה את ה-ask ואת ה-bid, שתי עמודות. במספרים האלה אפשר להוציא מהם המון כשיודעים איך להסתכל עליהם וכשמסתכלים עליהם בצורה נכונה. אפשר להוציא מהם המון בהקשר של לתזמן כניסות לעסקאות, לא רק סקלפים, גם עסקאות שנמשכות למרחקים קצת יותר ארוכים. כדי לסבר את האוזן, בדרך כלל העסקאות שלי ביורו הן מתחילות ביעד ראשון של 6-8 תיק, וביעדים הבאים כבר 20 ועד 30 גם, וגם עד 30 תיק בעסקה. אלה היעדים. אז בטבלאות האלה בעצם, שזאת הטבלה שהיא מרכזת נתונים קצת יותר ארוכי טווח, נקרא לה, וזאת הטבלה הקצרת טווח יותר, אבל שתיהן מציגות את אותו אופי של נתונים. באמצעות החיבור ביניהם אני מסוגל לתזמן עסקאות, להיכנס במקומות מאוד מאוד מדויקים, לנהל סיכונים בצורה מאוד מאוד מדויקת, ממש כמעט עם פינצטה נקרא לזה, כשמעט מאוד טיקים עד הסטופ, וגם להגדיר יעדים נכונים שניתן לקבל אותם יחסית מהר. קודם כל להוריד סיכון מהשולחן לפני שאנחנו ממשיכים הלאה בעסקאות הארוכות יותר. אני חושב שזה חשוב מאוד וזה מהווה יתרון על סוחרים חובבנים. עוד דבר שמייחד את הטבלאות האלה, כשיודעים להסתכל עליהם, ניתן להוציא מפה הרבה מאוד מידע על מה קורה כרגע בשוק. אתם תראו כשתיכנסו לאתר או לעמוד הפייסבוק או תקראו משהו שכתבתי, תראו הרבה פעמים שאני מזכיר את הכסף החכם, מה הכסף החכם עושה, איך עוקבים אחרי הכסף החכם, מה שתרצו. אז דרך הטבלאות האלה אני מצליח לעקוב אחרי הכסף החכם. אני ועוד רבים אחרים, כן? אני לא המצאתי פה איזה משהו ייחודי. אבל הסוחרים המקצוענים יודעים להשתמש בנתונים האלה כדי לעקוב אחרי הכסף החכם. ניתן לראות פה דברים ולעקוב פה אחרי כניסה ויציאה של סוחרים מהשוק, וכשעושים את זה בדרך שמבוססת על הבנה אמיתית מאוד עמוקה של מי משתתף בשוק, מה הפסיכולוגיה שעומדת מאחורי ההחלטות שהוא מקבל, מה המגבלות של אותו בחור שבדרך כלל אנחנו סוחרים מולו, נקרא לו אותו סוחר מתחיל או אותו סוחר חובבן שבדרך כלל משתמש בסטופים די ידועים, די קבועים. אז דרך הנתונים האלה אפשר יחסית בצורה מאוד ברורה, שוב לא 100% ואין פה איזה מספרי קסם, צריך באמת להבין מה עושים, אבל אפשר באמצעותם בצורה מאוד מדויקת לעקוב אחרי הסטופים של סוחרים מתחילים וחובבנים. אפשר להבין רגע תרגילים ולראות פה ממש תבניות, אני קורא להם תבניות טקטיות ממש, של מה עושים כרגע המקצוענים, אותו כסף חכם, מה עושה כרגע, ואיך הוא עובד כרגע נגד החובבנים. ואפשר להוציא הרבה מאוד נתונים ומידע מהטבלאות האלה שאתם רואים פה. זה הכל, אז בעצם זאת הפריסה, פה יש לי עוד פריסה של ה-S&P, אני עובד על שני החוזים האלה, הם בעיניי משלימים אחד את השני, לפחות באופי המסחר שלי, גם בשעות העבודה, גם באופי השונה שלהם, בהזדמנויות השונות שהם מאפשרים לי כסוחר, ואיך אני יכול גם לנצל את המסחר גם בשעות הבוקר, בזמן שלונדון נפתחת, וגם בשעות אחר הצהריים כשארצות הברית מתעוררת, בשיקגו, לצורך העניין, שם הבורסה של החוזים יושבת. מה עוד אני רוצה להראות? למי ששאל, אז ככה נראה מרקט פרופייל. פתחתי פה ככה רק כדי שתוכלו לראות גם את העניין הזה, אבל שוב, אני לא משתמש בו. מבחינתי אפילו אפשר לסגור את החלון הזה, אין בו צורך. פחות מעניין אותנו. אוקיי, אז בעצם אפשר לראות פה כמה דברים שחשוב לי ככה לסכם. אפשר לראות פה שאין פה שום מתנד על אף אחד מהגרפים, לא מתנדים ולא אינדיקטורים ולא דברים שמעכבים את הכניסות ולא דברים שבדרך כלל העדר מסתכל עליהם.
אין בכוונתי חס וחלילה לפגוע באף שיטה שמישהו עובד בה. אני בטוח שיש אנשים שמצליחים לסחור באופן כזה או אחר גם עם מתנדים מסוימים, ובכלל, אני לא קובע שהשיטה שלי היא הכי טובה, או שלי יש הכי גדול, או שאני לא יודע מה. שוב, אני בסך הכל מתאר איך אני עובד. אני עובד בלי מתנדים, אני חושב שהם בדרך כלל מאחרים, ואני לא רואה בהם שום דבר שבאמת מאפשר לי איזושהי תמונה ישירה על השוק, איזשהו נתון שמבדיל אותי מכל סוחר אחר שיושב באיזה מקום, ובדרך כלל גם מפסיד דרך אגב. אז זאת נקודה אחת בעצם. הנקודה השנייה היא שתראו כמה פעמים הווליום פה חוזר על עצמו. כל הניתוח, כל השיטה, כל ההסתכלות על השוק היא הסתכלות על הווליום. במקרה הזה זה ווליום את פרייס, שוב, לא הווליום הקטן שרואים למטה, לפי הנר של 5 דקות, כמה חוזים או כמה מטבעות נסחרו בו, זה פחות מעניין. יש לפעמים זה כן מעניין, אבל בעיקר הווליום את פרייס, ווליום ברמת מחיר, זה מה שמעניין. באמצעות הנתונים האלה, שהם נתונים בזמן אמת, הם נתונים מלאים דרך אגב, זה היתרון, אחד היתרונות של החוזים, ולמה הם בעצם מתאימים, הם הזירה המתאימה לניתוח מהסוג הזה, זה שיש פה נתונים שלא ניתן לקבל בשווקים אחרים, גם בשוק המניות קשה מאוד לקבל נתונים, בטח באיכות הזאת ובמיידיות הזאת. במניות יש את מה שנקרא Dark Pools, יש הרבה דרכים והרבה עניינים לאיך העסקאות נסגרות בין הצדדים. יש מסחר שמתבצע מחוץ לבורסה ובתוך הבורסה, והמקצוענים בדרך כלל מסווים את עצמם וקשה מאוד לעקוב אחריהם. בשוק המטח בכלל אין מה לדבר, זה מסחר שרובו מתנהל בין בנקים, בין מדינות, בטח שלא ניתן להגיע לרמה כזאת של פירוט של עסקאות, איפה הם נסגרו, למה הם נסגרו, ובטח לא בצורה כל כך מדויקת, ובטח לא תמונה כוללת. זאת אומרת, כשאני אדבר איתכם פה על מידע, אז אנחנו פה רואים את כל המידע שנמצא פה, אלה כל העסקאות שבוצעו בחוזה הספציפי. אין איזושהי עסקה שהתבצעה במקום אחר כרגע, והשפיע על מחיר הנכס. אין משהו שאני לא רואה. וזה אחד היתרונות הגדולים, ואולי זה הבסיס לזה שהחוזים העתידיים כמכשיר מהווים יתרון אדיר, כשניתן בכלל לנתח את השוק ולראות אותו בצורה הזו. זהו חברים, לפרטים נוספים תיכנסו לאתר sm-trader, אני אוסיף את זה גם בתחתית התגובות פה, .com, sm-trader.com. אני מעלה לשם תכנים, אני מקווה שהם תכנים מעניינים, אני מקווה שאפשר ללמוד מהם. למי שזה מעניין אותו ומי שרוצה לקבל עוד פרטים יכול להיכנס לשם, לקרוא קצת דברים העליתי שם כרגע 2 כתבות, אחת מדברת על ההבדלים בין שוק המטח לשוק החוזים, והשנייה מדברת על הבסיס של ניתוח השוק באופן שפה ככה הצגתי, שהבסיס הזה נמצא במה שנקרא תורת המכרז הפומבי, תיאוריית המכרז הפומבי או תורת המכרז, לא כל כך משנה. באנגלית זה Auction Market Theory. אפשר להיכנס לשם ולראות רגע מה העקרונות של התיאוריה הזאת, איך משתמשים בהם, למה, כמה. נתתי שם איזשהו בסיס לעניין הזה ותפיסתי. אני אשמח שתיכנסו, תקראו, תגיבו, תשאלו מה שתרצו. וזהו, אני מקווה שככה זה נתן קצת פרטים על התמונות שהעליתי היום בבוקר ועל מה שדיברנו ככה אתמול בכנס קצת, עם מי שיצא לי לדבר ומי שיצא לי להחליף כמה מילים. שוב, אני חושב שיש במסחר בחוזים עתידיים בכלל יתרונות אדירים, ומי שמתחבר למסחר במטח וליתרונות שיש במסחר במטח, לדוגמה מינוף וכולי, כל מה שאתם מכירים, מסחר רצוף ודאטה ומה שבא לכם, אז בשוק החוזים העתידיים יש הרבה מאוד דמיון, עם לדעתי כמה יתרונות מאוד משמעותיים שמאפשרים ניתוח ומסחר מקצועי באמת, מעקב אחרי הכסף החכם, התבדלות או דרך באמת ליצור יתרון אדיר על סוחרים שהם סוחרים חובבנים בשוק, שהם סוחרים שבדרך כלל באים, מתחלפים, הולכים, לומדים, לא יודע, משתמשים בכל מיני דברים שבדרך כלל לא נותנים להם תמונה מלאה על השוק. ובעצם, שוב, זה לא רק השיטה. השיטה כשיטה לא מאפשרת הצלחה. אני לא מאמין ששיטות כשיטות הם איזשהו, לא יודע,
קסם כזה שהופך סוחר מפסיד לסוחר מצליח. מדובר פה על תהליך מאוד מאוד מבוסס, מאוד מסודר, מאוד בנוי, ובעיקר מאוד מאוד עקבי של האופן שבו צריך לנתח והאופן שבו אני מנתח את השוק. זה מאפשר בעצם לשמור גם על עקביות במסחר ועל תוצאות עקביות במסחר. זה מאפשר ליצור התמחות בהסתכלות הזאת על השוק, וזה מאפשר באמת יתרון אדיר על סוחרים רבים שמחפשים ומשתוללים וכל יומיים מוצאים איזה קסם חדש במספרי פיבונאצ'י או בכלל לא משנה מה, וחושבים שזה הדבר הבא, ואחרי יומיים זורקים את זה כי זה בייס אותם לכמה עסקאות ומוצאים כבר את הדבר הבא. שוב, אני חושב שזאת הדרך הכי קרובה שאפשר להסתכל על השוק בעיניים, מה שנקרא. אני במספרים האלה מסוגל לראות ממש את הסוחר שאני סוחר נגדו. שימו לב, אל תשכחו אף פעם, שוק ההון הוא תחרות, הוא קרב, הוא זירת מלחמה. אתם סוחרים תמיד נגד מישהו בצד השני. אם לא תהיו יותר טובים ממנו, תפסידו. והכסף שלכם ילך מיד לכיס שלו. אז כדאי שתהיו יותר טובים. ובדרך הזאת אני באמת ממש מסתכל לסוחר, מסתכל לתחרות שלי בעיניים, מנתח אותה, ויודע לקבל החלטות על בסיס גם הפסיכולוגיה שעומדת בראש של אותם סוחרים שנגדם אני בעצם עובד, וגם על בסיס התנהגות ודברים שהם בליבה ובמהות של שוק ההון בכלל ושל שוק החוזים העתידיים. זה הכל, אני מקווה שזה היה ברור, אני מקווה שהמידע עבר בצורה חלקה. סרטון מאוד מאוד זריז, אני לא יושב לערוך את זה עכשיו, אני מעלה אותו מיד ככה, אני מאוד מקווה שזה יצא ברור. זהו, תתרשמו, שאלות והכל, אני אשמח. שיהיה לכם אחלה יום ומסחר מוצלח ובהצלחה לכולם.